שלום חברים. אנחנו ב-GTA 360 אקסבוקס ואנחנו ב-V ואנחנו היום משחקים במשחק ב-GTA כמו שציינו, תמיד אנחנו עושים את זה. אז תצפו, תעשו לייקים, זה יעזור לנו, אם לא חבל. וקדימה. אוי ווי. אתה לא יודע לשחק עד... הצחקת. יאללה מייקל. הוא לקח לו את האוטו. אנחנו עם מייקל. וזה יעלי. לא צריך להגיד. לא, למי שלא מכיר, מצפה בנו פעם ראשונה. אז תעשו אמן צפיות, זה יעזור לנו. לא צריך לייקים, אבל תעשו צפיות. לפחות תצפו. כן. אבל כדאי גם לייק. אם לא, חבל. טוב, מכונית גרועה, לא? יאללה, צילמת אותי. מכונית גרועה, די. מכונית גרועה, אז אני אחליף. וואו. חכה, מה אתה עושה? מה עשית? שלא שמעו. בוא, אתה רוצה? נוצא לו בבית הלך. אתה רוצה? יאללה, אתה היית מלא. אז מה? מה? לכי מכאן, לכי, מי צריך אותה? זה השלט. יאללה, לכי. בלי, סתם. יאללה.